בום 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 הלילה לא ננם. Don't worry boys, it's okay. כי היה בטוח שזה כולו. שומע קרמיות, don't worry, it's okay. לא כל כך ידע אנגלית, אבל המבטא, הוא לא הצליח להחזיר את המבטא. מיד הבין שזה ערבים. עכשיו, אני שומע את הדו-שיח הזה, אני נמצא על הגדר שם, אני מרים את הראש שלי מהגדר, יש שם גדר, הסטנד שלי יושב על הגדר, אני לוקח את הסטנד בידיים ואני שומע את מה שהם מדברים, ואני פתאום שומע את מאיר כצועק, ערבים, ערבים, הוא צועק בכל רם. לא היה צריך הרבה, אצלי התחילו נמלים לזחול על הגב, כשאני שומע ערבים בכל כך קרוב, אני לוקח את הסטנד, אני דורך אותו, אבל קרמיול היה זריז יותר, הוא הבחין יותר מה קורה, וגם היה יותר מנוסה ממני, וירה כנראה גם קצת יותר. אז הוא הקדים אותי, ואני שומע יריעה, ושומע רק יריעה אחת, ואני רואה שהאמצעי נופל. השניים האחרים שראו שהאמצעי נופל, קפצו למדרון. ברוכים הבאים כולם, תושבי מוצא והאורחים. ערב טוב לדניאל רובינשטיין, מחבר הספר, זה אנחנו אוהם, שכותרת המשנה שלו היא הקסטל בירושלים, אפריל 1948, 24 השעות שהכריעו את המלחמה. הבית היה בית ללא רעפים, היה בית שטוח, ועל זה הייתה עמדה של ההגנה. עכשיו, ביום שהערבים פה מעבר לכביש החליטו לעלות למוצא, שהרסו את הרפת של טייטלר, אצלנו הניחו חומר נפץ, הלוחמים לא היו שם במקרה, אני לא יודע למה, הם היו פה אצל סבירסקי, שפה הבית קרוב כאן למקום הזה, הבית נהרס לכאן. עכשיו, הצליחו הערבים להגיע עד לבית טיחו, ושם נעצרו. הלילה הזה היה בידי הערבים, היה לנו שכן בשם מונק, ששם הייתה גם, הוא היה רווק, היה גם דייר, לא רוצה להזכיר את שמו, שאותו אחמד עבדאללה זוט אמר לו, תתפנה הלילה, כי משהו עומד להתרחש כאן. אותו דייר, אותו נהל, עזב את המקום, לא מסר לאף אחד שום דבר, וזה מה שקרה, שהם הגיעו עד לבית טיחו, ושם יצאו אחר כך נוריה, ויצאו פה הכוחות שהיו פה צפסווירסים, לקפו אותם וגרשו אותם. אפל הרחוב שחור, העיר גובעת במצור, אין לחם, אין כלום. הלילה לא ננם, נחצה בשקט את הכביש, עם 40 כדור לאיש, שומרי ניהל רחום.